שנת 2020 הייתה חסרת מזל ללבנדובסקי, לא רק בגלל שבוטל טקס כדור הזהב באותה שנה, שהיה מקנה לו בעצם כדור זהב, שזה התואר הכי, לא יודע אם הכי נחשק, אבל מהנחשקים ביותר בכדור. עוד סיבה היא מלכות השערים בכל הזמנים של ליגת האלופות. לבנדובסקי סיים את עונה 19-20 עם 15 שערים, ובעצם בליגת האלופות, ואני מזכיר שהשיא הוא עומד על 17 שערים בעונה, והוא של רונלדו מעונת 13-14. ומה הייתה בעיה עם לבנדובסקי? שבוא נגיד זה ככה, באותו טורניר, באותו עונת 19-20, היו 2 משחקים פחות. למה? כי בעצם הקורונה הגיעה במרץ 2020, ואז בדיוק היה אמור להתרחש רבע הגמר, ואז חצי הגמר, ווופא אמרו, לא, אנחנו נארגן טורניר של רבע, חצי והגמר הגדול בפורטוגל. בעצם מה שיקרה זה שלא יהיה גומלין, יהיה רק